אדם כל היום עסוק, למה? השטן לא נותן לאדם רגע אחד להתיישב, להיות עם עצמו, לחשוב על עצמו. אדם יושב עם אדם, פותח טלפון. מה יעזור לך עכשיו הטלפון? מה יקרה אם לא תענה לטלפון? אדם חי בחרדות, יש לי הודעה, מה הודעה, מי רצה להגיד לי, מה רצה להגיד לי? יצר הרע מריץ אותך כל הזמן מסיפור לסיפור, מסיפור לסיפור. העיקר שלא תהיה רגע אחד עם עצמך. היצר הרע פוחד שאדם יהיה רגע אחד עם עצמו. אם אדם יהיה רגע אחד עם עצמו, הוא מיד יתחיל לראות איפה הנשמה, איפה הגוף, איפה הקדוש ברוך הוא, מה עשיתי, איך עשיתי, למה עשיתי. מה הלימוד של ספר דברים? מה הלימוד של הזוהר הקדוש עושה? מזכך את הנפש, מקרב אותנו לתמימות. מתי שאדם תמים, קל לו יותר להגיע לעומק של הנפש שלו. מתי שאדם ערמומי, מתי שאדם מקולקל בנפש שלו, אז הוא לא יכול להיכנס לחורים ולסדקים של הנשמה שלו. קשה לו להיכנס לחורים ולסדקים של הנשמה שלו. מתי שאדם נהיה תמים עם השם, הוא יכול להיכנס עמוק בתמימות. מים שקטים חודרים עמוק. התמימות זה מים שקטים, הם חודרים למקומות עמוקים. השבוע אחד הצדיקים, הגבאים, הזכיר לנו, באחד הימים הקשים אמרנו, היו ימים טובים ששמחנו, והיו ימים שחשבנו שהם קשים, אבל בסוף נודע לנו שהם הטובים ביותר. הקדוש ברוך הוא לא עושה רע לאדם בשום מצב. גם דבר שהוא נראה לך רע ביותר, עכשיו אתה חושב שהוא רע. או תבין שזה ימים יותר טובים מהימים הטובים שחשבת שהם טובים. אדם צריך להיות עם אמונה חזקה בהקדוש ברוך הוא, ולהסתכל על האמת, להסתכל על הדברים כמו שצריך באמת. היצר הרע קוראים לו חמסן, כי הוא נותן לאדם לראות רק חמישית הטעם. אם אדם יראה 100% של הדברים, אדם לא יעשה שום עבירה. היצר הרע מטשטש כל הזמן את האדם. היצר הרע מטשטש את האדם, טשטוש גדול ביותר, שאדם לא יסתכל על הדברים אף פעם בצורה נכונה ובצורה אמיתית.